שלום, ברוכות וברוכים הבאים לקורס לתרגול עצמי בשיטת סוטאי. אני גד אסטרין, מטפל בשיטת סוטאי משנת 2016. אני מלמד בקורס הזה תרגול עצמי. אחד הדברים שבאמת גרמו לי להתאהב בשיטה זה נושא התרגול העצמי. שיטת סוטאי מכילה בתוכה, מעבר לטיפול עם מטפל, טיפול עצמי, ומייסד השיטה דוקטור קייזו האשימוטו הגדיר 6 תרגילים פשוטים בעמידה שהם הבסיס והבסיס לקורס הזה והבסיס לטיפול עצמי. בקורס יהיו מודולים נוספים, יש תרגילים בשכיבה, אפשר לבצע על מזרן, במיטה, יש תרגילים על 4, על 6, שוב אפשרי במיטה או למצוא איזשהו שטיח או מזרן נוח, אבל הבסיס הם אותם 6 תרגילים שמהם אנחנו מתחילים, ובהם אני משתמש שנים. אז זה הרעיון פה. מטרת הקורס הזה היא לשפר את איכות חייכם דרך תרגול יומי פשוט וקל. זאת המטרה האמיתית של הקורס הזה. אחרי שלומדים את התרגילים, הבסיס לוקח כ5 דקות. אם אנחנו מוסיפים עוד כמה תרגילים, כל אחד מה שמתאים לו, יכול להגיע ל10 דקות, אולי רבע שעה, אבל הבסיס הוא באמת 5 דקות. 5 דקות יומיות משפיעות גם כמו שתחוו, ולאורך זמן משפיעות הרבה יותר. אז אני אקח